לכולם, כאן בועז פיילר, ניה פיילר, איתכם במסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-29 בפברואר ל-6 במרץ, 7 במרץ. למה מורידה ככה היום? לא יפה. 7 במרץ, 2020. אנחנו מתחילים זמן מאוד סוער בשמיים. יש לי מאמר הזה שיצא באתר של המכון לחקר רוחניות, שם אני מלמד את אסטרולוגיה. ובעצם אנחנו נכנסים לסוג של סערה אנרגטית בשמיים, אחד מהפיקים של השנה הזאת. אנחנו עוד לא לגמרי שם, אנחנו עדיין בהכנות. השבוע הזה הוא עדיין שבוע שהוא יחסית סופר כיפי לאמצע מרץ ואילך. לכן אני ממליצה להמשיך לעשות כל מה שאנחנו יכולים, אפילו שזה נסיגה, אפילו שיש כל כך הרבה אנרגיה דגימית בשמיים, כל מה שבא לנו זה לישון, או לנוח, או ללכת לטבע, או לנפוש, או לראות איזה סרט, או פשוט לאבד לתוך השכחה, לימוג, שכל צרות העולם, וכל חרדות העולם, ופחדי העולם, כאילו הפחד עכשיו משתולל עם הקורונה הזאת, וואו, ההיסטריה של העולם, וואו, כמה אשליה, כמה שקרים יש מכל צד. מצד אחד מי שמשתמש בפחד כדי לייצר שליטה, מצד שני מי שרואה במנגנונים האלה כאלה מנגנונים מסולפים, שהוא לא רואה שיש פה מגפה אמיתית אל מול עיניו, וחושבים שהקורונה זה דבר מומצא. אוקיי? כאילו זה באמת לא זמן טוב לפרופורציות, זה זמן לעשות טעויות. ואם אתם מקשיבים לי, אז זה זמן לשבת בשקט ולנשום. זה זמן, כמו שאמרתי בסרטון שעבר, להבין שכרגע הזרם האוקיאני הוא גדול וחזק ואדיר מאיתנו, וכל מה שאנחנו אחראיות ואחראים לעשות באמת זה לקחת על עצמנו את הקצב הזה של המשוטים האישיים שלנו, לדאוג שהוא יהיה נכון, שהוא יהיה תקין. הזרם של האוקיינוס הוא הזרם של האוקיינוס, תתחשבו בו, אבל אל תפקירו את עצמכם לידיו. יש לנו את האחריות, אנחנו פה הנמלים הקטנות שמייצרות זרמים ענקיים, אנחנו הטיפות שהן האוקיינוס. אז פסיביות פה היא לא הדבר הנכון, בריחה לתוך הבועה היא לא הדבר הנכון, אבל וואו כמה שבא לנו לעשות את זה. דווקא התעמתות עם מה שמלחיץ אותנו, התעמתות עם מה שצריך לתקן, התעמתות עם מה שאנחנו כן יכולות לשלוט בו בסופו של יום, ולהטיב אותו. להטיב אותו קודם כל עבורנו, אבל גם בשביל הסביבה. זה כבר בידיים שלנו, וזה מה שאני ממליצה לעשות בקצב של נשימה טובה גם בשבוע הנוכחי. אנחנו מתחילות את השבוע עם ונוס במרובה לפלוטו. זמן של טרנספורמציה במערכות יחסים, זה זמן של טרנספורמציה של איך שאנחנו מנהלות מסע ומתן ומקבלות סיפוק דרך החומר, דרך זה שיש לנו 5 חושים ואנחנו בגוף גשמי. אבל שבת ה-29 לחודש היא יופי של יום לצאת החוצה, יופי של יום להיות בטבע, יופי של יום ליהנות, יופי של יום גם לפעילות גופנית ובכלל להתענג על החושים. יש פה סכנה של התענגות יתר קצת, אז לשים לב. כך גם ביום ראשון. יום ראשון בעל קצב מהיר, אבל באמת יום עם הרבה מזל, יום עם הרבה כוח. זה קצת יכול להרגיש לפעמים חזק מדי, ולכן הייתי ממליץ לגלוש על הגל הזה. להיות ספונטנים, להיות רציניים אבל בהחלטות שלכם, שקולים בהחלטות שלכם. כשאני אומר להיות ספונטנים, זה לא אומר לזרוק את השיקול דעת לכל הרוחות. אבל זה אומר לאפשר לעצמכם לנתק רגע את הקרס הזה שתופס את הבלון לאדמה. איך מיק ג'אגר אומר, זה בסדר לתת לעצמכם ללכת, כל עוד אתם זוכרים את הדרך חזרה. אז יש מלא משולשים ביום הזה, בין הירח ליופיטר, אחר כך לפלוטו, אחר כך לשבתאי, וחלקיכם זה מצהיר על זה שבקרוב תהיה לנו צמידות מרובעת בין הכוכבים האלה שעוברים עכשיו משולש. כתבתי על זה את המאמר, תסתכלו בדף שלי. יקונו למזג אוויר סלסטיאלי סוער,
מה שנקרא. ביום שלישי יש לנו מרובע מדויק בין ונוס לשבתאי. זה אומר שכל השבוע הזה נמצא תחת תמונה של בחינה, של מבחן, במערכות יחסים. זה אומר שמערכות יחסים עם אנשים ועם עבודות שמביאות לנו כסף, שאינן באמת מטיבות עבורנו, הסתיימו עכשיו. יעברו מבחן ולא יחזיקו מים. ואילו אלו שכן, המעטות שכן, שישארו, שיוותרו, יעברו איזשהו סוג של התבגרות, של קיול, והתחזקו כתוצאה מזו. אז אנחנו נשארים פה עם פחות מערכות יחסים אל החומר ואל אנשים, אבל עם כאלה ששוות לנו יותר. מרקורי נוסג לתוך מזל דלי ברביעי לחודש, וגם עומד במשושה לוונוס. זה יכול להכניס אנרגיה של שינויים מהירים, היכרויות חדשות ישנות, חדשות ישנות שחוזרות אל תוך החיים שלנו, כנ"ל גם במושגים של עבודה. אז להיות עם חברים בזמן הזה, להיעזר בערך שאנשים נוספים בחיים מביאים אלינו לקראת אמצע וסוף השבוע, זה פשוט מצוין. ונוס תעבור לשור בשעה טובה ביום חמישי. מערכות היחסים שלנו, יכולת הסיפוק שלנו, דרך החושים, הערך העצמי שלנו, כולם יחוו איזושהי רגיעה למשך החודש הקרוב. ונוס מרגישה נהדר בשור, והיא באמת מסוגלת להוציא את האופי שלה בצורה מאוד טבעית החוצה, ולהתענג על היופי, האסתטיקה, בעצם זה שאנחנו, כמו שאמרתי, חיים בתוך גוף שיש לו צרכים ויש לו אהבות ויש לו חישה ויש לו רגשות ויש לו את החושים הנפלאים האלה שדרכם אנחנו חווים את המציאות הגשמית, ולעשות בזה שימוש מענג ומספק. יום חמישי לחודש, גם הירח נמצא במולות ליופיטר, אז לשים לב לא לרצות יותר מדי, לדעת איפה לשים את הקווים ביום חמישי, במיוחד בערב. כל הלילה הזה שבין חמישי לשישי הוא לילה מאוד אינטנסיבי, הוא לילה של חוויות שיכולות להיות חזקות לכאן ולכאן. לכן אגבירו רוגע, צאו מדרמה מיותרת ואל תהיו שופטים קרים מדי. אל תהיו אובססיביים או קומפולסיביים בלילה הזה, שחררו קצת, גם הירח יהיה במרובע לוונוס יום אחרי, אז בכלל כאילו ההשלכות של ליל פרעות יכולות להשתקף גם ביום לאחר מכן, ולהביא לשינויים וחוסר יציבות רגשית, ועוד הירח עומד במרובע לאורנוס ביום שישי בערב. אנחנו הולכים לקראת סופרמון נוסף, השני בעצם של השנה. הרבה אנרגיות באוויר לקראת התשיעי לחודש, ירח מלא, סופרמון בבטולה, במולות לנפטון, שצמוד לשמש בימים האלה. אני אדבר על זה בסרטון הבא, ירח מאוד מאוד מעניין, אני רוצה להזכיר אותו עכשיו כי אנחנו לקראתו, אבל זה ירח שממש דורש מאיתנו להבדיל במה אנחנו יכולות לשלוט, לשפר, לתקן, ובמה פשוט צריך לשחרר, ואין מה לפחוד ולחרוד ולשגות באשליות לגביו. Serenity Prayer של ה-AA, ה-NA, ה-SA. אלוהים, תן לי את היכולת, אני חושב, לשנות את אשר אני יכול לשנות, ולקבל את אשר אני לא יכולה לשנות, ואת החוכמה להבדיל בין שניהם. ממש כך. ואני רוצה להזכיר, נפתח לי קורס במכון לחקר רוחניות ביום חמישי בערב, 6:30 עד 9:30. היה שיעור ראשון יום חמישי, זה היה מדהים. אם תרצו להצטרף, אפשר לעשות לכם שיעור השלמה, ואתם מצטרפות ביום חמישי הקרוב ומצטרפים. ממש שווה, זה גם במחיר טוב, ואתם מקבלים גם חברות של שנה בארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית. אז ליצור איתי קשר במידה וכן, וכמובן לייעוצים אישיים, שיעורים פרטיים וכל שאלה בנושא אסטרולוגיה, פרטים שלי בסוף הסרטון. תודה רבה שאתם מפיצות, תודה רבה שאתם מגיבות.
שנחיה הרבה, שנגביר את האור ונשגשג. אמן. להתראות.